Oren Smadja, shalom, and welcome to CultureBuzz. Oren, אתה המאמן של הנבחרת האולימפית הישראלית בג'ודו, ואתם בדרככם לאולימפיאדת לונדון. איך ההרגשה? קודם כל, לפני 20 שנה אני זכיתי במדליה אולימפית ראשונה בישראל, ממש ב-1992. אנחנו זוכרים. נכון. 20 שנה אחרי אני עומד היום ואני מוביל את נבחרות ישראל, נבחרת ישראל לאולימפיאדה הנוכחית. אני מרגיש קודם כל גאווה גדולה מאוד לייצג את המדינה, אני מרגיש כל התחושות שהיו לי כמתחרה, אז היום כמאמן. מה יותר מרגש? תשמע, עדיין לא עמדתי על הקווים באולימפיאדה, אבל לאט לאט זה מתחיל, אני מתחיל להרגיש את המתח, את הלחץ, המחשבות עולות. יש איזה סוג של התרגשות, אבל אני חושב שכמתחרה אתה אמור להרגיש יותר פחד, יותר לחץ, סך הכל זה אתה מול המתחרים, אבל כל יום כמאמן, אז אתה יושב בקווים, אתה נותן את הטון, אתה נותן את ההוראות. ואני אגיד שיש לנו ספורטרים מעולים שעשו את הכל ויעשו את הכל כדי לזכות במדליה. האם ישראל אורן היא מעצמת ג'ודו? תראה, יש לנו 3 מדליות אולימפיות, מדליה של יעל ב-1992, מדליה של אריק ב-2004. אריק כמעט זכה ב-2000, הוא דורג חמישי, גל יקוטיאל דורג חמישי, יעל דורגה חמישית. אני זכיתי במדליות מאליפיות עולם, יעל זכתה במדליות מאליפיות עולם, אריק, אני, יעל ועוד כמה ספורטאים זכינו במדליות מאליפיות אירופה. רק האליפות אירופה האחרונה לפני חודשיים וחצי שנערכה ברוסיה, חזרנו עם 4 מדליות מאליפיות אירופה. אם זה נקרא מעצמה וזה נקרא עוצמה, אז אני חושב שכן. קיבלנו תשובה. קיבלנו תשובה. מדינה כזו קטנה, אתה לא מצפה. מדינה קטנה, אף אחד לא ציפה, אף אחד גם לא מצפה, גם כשאנחנו באים, מתייחסים אלינו כאל מעצמת ג'ודו בעולם. מה שאומר שיש פה מסורת של ג'ודו, יש פה תרבות. יש תרבות. אגב, אבא שלי הוא ממייסדי הג'ודו בישראל, אבא שלי הוא דן שבע, ואבא שלי הנחיל לי חזק מאוד את הדרך הזאת של הספורט. ומה שיפה שאבא שאימן אותי, אימן את המאמן שאימן אותי לאולימפיאדה. בעצם המסורת הזאת היא עוברת. פונטי שאימן אותי היום יושב ראש איגוד הג'ודו. משה פונטי, ואני היום מנבחרת ישראל. כל הכבוד, כן. כל הכבוד. וכשאתה מסתכל על הנבחרת, ואתה מנסה להיות ריאלי, למרות האופטימיות שטבועה בכל לוחם ג'ודו, אתה חייב להיות אופטימי. נכון. איך אתה רואה את הסיכויים של הנבחרת בלונדון? תראה, כולם מדברים על מדליה, וכמובן שכל ספורטאי שמגיע בכלל מכל ענפי הספורט, הוא שואף למדליה. אבל אם נהיה מציאותיים, לא כולם זוכים במדליה, וגם ספורטאים שמועמדים למדליה ונחשבים לפייבוריטים למדליה, לפעמים גם לא זוכים למדליה. ולפעמים כאלו שלא מועמדים למדליה, שהם אנונימיים, אנדרדוגים כאלו, ופתאום הם זוכים במדליה. זה קרה לי ב-92. באתי משום מקום ואף אחד לא ציפה, ופתאום חזרנו ממדליה. והקפצת אומה שלמה. נכון. ויש לנו 5 ספורטאים. התסריט הכי טוב שכולם חוזרים ממדליה, והתסריט הכי משמח שבאמת כולם מצליחים. אמן. קשה מאוד להאמין שזה יקרה, אבל אני חושב שיש לנו משלחת מהחזקות ביותר מכל המשלחות שטסו עד היום. יש לנו 3 מהם זכו במדליה באליפיות אירופה, שזה אריק, אליס וסוסו. 2 מהם הצעירים ביותר, שזה טומי וגולן בשנות ה-20. זכו בטורנירים, אבל עדיין לא זכו במדליות משמעותיות באליפיות אירופה ואליפיות עולם. אני חושב שיש למה לצפות. אנחנו בטוחים ואנחנו רוצים להודות על עבודת הקודש שאתה עושה בג'ודו הישראלי, ולאחל אולימפיאדה נהדרת והמון הצלחה. תודה לכם. אורן סמדג'ה, תודה רבה. תודה.